המדד, תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת, השבוע אצלנו כיף להיות עובד מדינה בישראל, הממונה על השכר קובע, פערי השכר בין המגזר הפרטי לציבורי גדלים, מפלגת העבודה נצבעת באדום סוציאליסטי, שמולי שפיר, יחימוביץ' ופרץ, בראש הרשימה, נברר באיזו עיר הכי כדאי לחיות, ואיכן התושבים הכי מרוצים, עוד בתוכנית שלנו קמפיין משרד הבריאות, נגד מזון מעובד, וגם על מה דיברו הישראלים השבוע ברשת החברתית. הכל הכל, ב-30 הדקות הקרובות, המדד. הנה, אנחנו מתחילים. שלום לחבר הכנסת, חיליק בר ממפלגת העבודה. שלום גד ליאור, מידיעות אחרונות. אני מתחיל איתך, גד. שמע, דוח הממונה על השכר לשנת 2017 חושף בצורה מאוד מאוד ברורה, כיף להיות עובד מדינה, פחות כיף במגזר הפרטי בישראל. אני לא יודע אם פחות כיף, אבל טוב להיות עובד מדינה, יש תנאים לגמרי לא רעים, לא תמיד אגב בפנסיה זה כל כך טוב, אבל בזמן שאתה עובד יש לך כל מיני תוספות, בסך הכל השכר הממוצע של עובדי המדינה גבוה יותר מהשכר הממוצע במשק, בהרבה מקצועות מרוויחים די הרבה. אני אגב, שאני כל כך מצוי בנתונים, די התפלטתי למשל שלוחמי האש, חלקם מקבלים יותר מ-30,000 שקל בחודש, הם עושים עבודה מצוינת וחשובה מאוד ומסוכנת, אבל שכר נאה. אפילו השוטרים שפעתנו ששכר נאה. שלהם נגד הנציב דדי סימחי, מפני שהם יודעים על מה הם מגנים שם. כן, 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 ואני אומר גם השוטרים, שפעם, אתה יודע, הם היו בתחתית הסולם, שכרם לגמרי לא רע, מה שרע זה כמובן במערכת החינוך, וזה מאוד מצער שאלה שמחנכים את הדורות הבאים, שכרם יחסית נמוך, בעיקר של מורים חדשים, השכר ממש קרוב לשכר המינימום, וזה די מבייש. חיליק בר, אתה יודע, הטרנד הוא להתבכיין על כך שהמדינה הפכה להרבה יותר קפיטליסטית, ואתה יודע, כל הטענות שאנחנו מכירים גם בין היתר מגיעות מכיוון מפלגת העבודה. אבל פתאום אנחנו רואים שהמגזר הציבורי בישראל מתרחב, הפער בין המגזר הציבורי לפרטי מתרחב, והמדינה ממשיכה להיות פה מעורבת בחיים שלנו וגם לשלם לא רע בכלל לעובדים. קודם כל, זה לא חדשות רעות. אני חושב שהמדינה, אנחנו מפלגה שמאמינה לא בקפיטליזם טהור, לא בשוק חופשי, ושאלה שעניים יהיו יותר עניים ועשירים יהיו יותר עשירים. ואני שמח שיש מגמה, אגב, צריך לראות באיזה מקצועות, כמו שאמר גד, ואיפה, אבל שיש מגמה לתגמל עובדי מדינה. כי בסופו של דבר, אמא שלי שהייתה אחות, אבא שלי שהיה מורה, היו כמעט רעבים. הסר דאגה מליבך, זה לא במקצועות האלה. נכון, נכון, אז צריך את אלה. החגיגה בנמלים נמשכת. אם מדברים עכשיו רק על ועדים חזקים, או על איזה מנכ"לי בתי חולים שמקבלים 80,000 שקל, זה דבר אחד שיש לבחון, ואנחנו כמפלגה נאבקים נגד שכר בכירים במשק, ואתה יודע את זה, את החוק של שלי יחימוביץ' ואחרים. כן, אבל היא נלחמת נגד שכר בכירים במגזר הפרטי. זה לא הפריע לה שהמנופאי בנמל אשדוד מרוויח עשרות אלפי שקלים מבלי שאנחנו מבינים למה. אתה יודע שהבעיה היא שיש מנופאי ויש, סליחה, סבל ואחרים שמרוויחים המון, ויש גם רופא שמרוויח המון, אבל הרופא, איך אמרו לי פעם, הוא ניתח בשנה הזאת 1,000 אנשים, הוא הציל את חייהם, הוא נמצא פה יום ולילה, קוראים לו בשבת וביום העצמאות, ולכן מגיע לו שכר גבוה. אני רוצה לחזק את זה ולומר, רוב התפקידים הבכירים והפחות בכירים, בעיקר הפחות בכירים, במגזר הציבורי צריכים להיות מתוגמלים. אנחנו רואים את זה במדינות אירופה, בסקנדינביה, ששם מורה וגננת ואחות בבית חולים. פה זה פשוט תנאי רעב. אתה מקבל יותר, אתה דואג לילדים שלנו, אתה דואג לבריאות שלהם, אתה דואג לחינוך שלהם, מורה בישראל. זה, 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 זה תנאי רעב כמעט עד שאתה 10 או 15 או 20 שנה בוותק, והדבר הזה לא יכול, אחיות בבתי חולים, כל הסיפור של המגזר הציבורי זה בסדר שיתוגמל, לא בפראות, לא רק בתפקידים בכירים, ואולי צריך להפוך את הגלגל ולדאוג שדווקא אלה שנמצאים בתחתית של המגזר הציבורי יתוגמלו יותר, כי הם אלה שבסוף מטפלים בילדים שלנו, בבריאות שלנו, בשולחן הניתוחים, ובילד שמגיע ושוכב במיטה חס וחלילה. ואנחנו רואים, גד ליאור, אתה יודע, הדיון הזה על דוח השכר, הוא תמיד דיון שיודע לברוח מהר מאוד דמגוגיה. ואנחנו רואים את הדיון על הרופא שמציל חיים, בין היתר גם בבתי חולים שהם רחוקים ממרכז הארץ, ואנחנו רוצים שיהיו שם מנהלי מחלקות מעולים, אבל צריך לומר ביושר ש...
הנתונים האלה הרבה פעמים, אתה יודע, אתה מסתכל על עשור של נתניהו שדיבר על השמן והרזה, עשור שלו כשר אוצר על... קורה ההפך. אתה רואה את ההפך הגמור, וגם ההפך הגמור מהקדנציה שלו ההיא בתחילת שנות ה-2000 בתור שר אוצר. ובוא נאמר כך, נתניהו הוא ראש הממשלה, הוא יכול לכוון, ובעניין, בהרבה דברים הוא הצליח, בעניין הזה הוא ממש נכשל. הוא נכשל בנושא של הבירוקרטיה, הוא טען בזמנו, בואו נחסל את הבירוקרטיה, הוא אמר, אחרי הכהונה הראשונה, בשנת 99, שוחחתי איתו, הוא אמר לי, הכישלון הכי גדול, היה שלא הצלחתי ללחם פה בבירוקרטיה. ואנחנו יודעים שבירוקרטיה שווה שחיתות. נכון, ועכשיו, העניין הזה, ואני אומר, יש פה, אתה יודע, היה פעם דוח שכר יוצא מן הכלל, בשנות ה-80, של הפרופסור צבי זוסמן. לא ישמו אותו, כמובן נכנס לאחת המגירות. הוא אמר... עוד סטופר לדלת. כן, הוא אמר, הדוגמה הייתה, רופא, סתם ניתן דוגמה, לא זוכר בעל פה, מדרגה 9 עד 12 כאילו, אחות מדרגה 5 עד 8, היא לא תוכל לקבל יותר מהרופא. בצורה כזו, מה קרה בעצם? קורה שעובד משק, עם כל הכבוד בבית החולים, לפעמים מרוויח יותר מהאחות הראשית, שיש לה אחריות עצומה. ותוך הנקבר אנחנו תמיד נותנים את הדוגמה, וסליחה, שוב פעם, זה יודע לברוח לדמגוגיה, אבל זו דוגמה קבועה, ספרנית בבנק ישראל. הספרן, כן. או הספרן, אתה אומר... יותר מ-60 אלף שקל הכבוד, אז. בכל הכבוד, איזה סכומים, זה סכומים מטורפים. וכשאנחנו מדברים על מורים, דוגמת אביך, דוגמת רעייתי, או אחיות, או אחיות אנחנו אומרים, סליחה, לשם צריך ללכת הכסף? אחות, יש פה ממש הפקרות. אז אחות ראשית שעובדת במיון, לפעמים משמרות כפולות, אנשים שלא ישנים, כולל רופאים ומורים שמתמודדים, מעבר להרבה הרבה תלמידים ושיעורי בית והכנת מבחנים, גם עם אלימות, אגב, גם במערכת הרפואית וכו', אותם אנחנו לא מתגמלים, ואותה ספרנית שכבודה במקומה מונח, שכנראה תנאי העבודה שלה יותר נוחים. אגב, היה לזה תירוץ, אז אמרו, זה הספרן, אין כמו, הוא מכיר את כל הספרים. סליחה, זה המקצוע שלו. אני יודע לכתוב, אתה יודע להגיש, אתה יודע להיות חבר כנסת. גם אין כמונו, אבל אף אחד מאיתנו לא מתקרב למשכורות האלה. אגב, אני בעד לתגמל על ותק ועל מומחיות, אבל צריכות להיות פרופורציות פה. אבל אנחנו חיים... לא, זה דבר לא מוסרי, ברצינות. כשאתה לא מצליח לתגמל אנשים מסוימים, ואנחנו אומרים עוד פעם, הרי אין פה שום קשר ליזמות, ואין פה שום קשר ללקיחת סיכון, שאנחנו מכירים אותה מהשוק הפרטי. מדובר פה בסופו של דבר, במשכורות פזם. תהיה מספיק שנים בתוך המערכת, אתה תקבל את הכסף הגדול. אגב, התקשורת קצת עזרה בעינה, זה ראה בזמנו, היה גוף, לא שאנחנו חלילה שונאים אותו, אבל בחוסר צדק הוא הוביל תמיד, בנק ישראל, למעלה מ-100 אנשים שם קיבלו שכר מדהים. מדהים. פרופסור סטנלי פישר, כשהיה נגיד, הוא דווקא הוא גמר את העניין הזה. עכשיו, זאת אומרת, הם ירדו קצת. בזמנו חברת החשמל צעדה בראש. הייתה מלחמה של התקשורת להפסיק עם כל החשמל חינם הזה וכל ההטבות המטורפות. ואני שוב אומר, יש אנשים, אדם שעולה על סולם בליל שלג וסופה ומתקן עמוד חשמל, בהחלט מגיע לו. אבל כשהוא לא עושה את זה, אולי מגיע לו קצת פחות. כן, אנחנו נחכה לדוח של השנה הבאה, יש לי תחושה שהוא יהיה דומה. אנחנו עם הנושא הבא. זה דברים שלא משתנים. מפלגת העבודה סיימה פריימריז השבוע. חיליק בר, אתה חמקת מהעניין הזה, אמרת את זה, אני יושב בחוץ כנראה. הרשימה נצבעה אדום סוציאליסטי. חיליק בר, יש לי תחושה שכמה וכמה חברי כנסת שם, לפחות בעבר, הצביעו בכלל חדש. אני לא יודע מה הצביעו, אנחנו מפלגה סוציאל דמוקרטית, אנחנו מפלגת מרכז שמאל, כלכלי חברתי ובוודאי מדיני, ואנחנו לא מתביישים בזה, לא מנס... אנחנו גם לא מרץ ואנחנו לא חדש, אבל אנחנו גם לא ליכוד ולא כחלון או מפלגות אמצע ואופנה שאין להם עמוד שדרה אידיאולוגי. אני כמי שיסתכל על הדברים הפעם באמת מהצד, אני מאוד גאה ברשימה. אגב, יש שם גם אנשים מדיניים, ביטחוניים, כמו אמיר פרץ, כמו עומר ברלב. אבל גם אמיר פרץ, את הקליים תוגלורי שלו עשה דרך ההסתדרות. זאת אומרת, יש שם כהונה של שר ביטחון שאפשר להתווכח עליה, אבל זאת הרשימה חברתית, סוציאליסטית, יש שיגידו בשוליים כמעט מרקסיסטית. לא, אני חושב שאתה מגזים, אני מכיר את אלה שקוראים לנו מרקסיסטים וקומוניסטים. בשוליים? מי? לא. אז אני אומר לך, אני מכיר אותם. אני מכיר את האג'נדות של האנשים והאנשים האלה, שאתה אולי רומז עליהן, הן סוציאל דמוקרטיות אמיתיות, מאמינות במעורבות של המדינה, איפה שצריך, מקומות החלשים, בפריפריה, לנשים, לאמהות חד-הוריות. אם זה הופך אותך למרקסיסטי או קומוניסטי, אז זה פופוליזם של הימים. דווקא חברות הכנסת, לדוגמה, העלאת גיל הפרישה. חייבים להעלות את גיל הפרישה אנשים, זה לטובתם של אנשים. מי שתרצה, תרצה, תלך הבא את הפרישה. אפשר להתווכח על זה. אפשר להגיע למנגנון שמי שתולך בגיל 62 תקבל ביטוח. תן לי לנצל את הניסיון ואת הפרספקטיבה שלך. בשנים שאתה מסקר, אתה זוכר רשימה כל כך אדומה?
היא באמת אדומה מאוד, אבל היא גם מגוונת, ואני חושב שהיא, אני אומר, אני הרי לא מטעם מפלגת העבודה, היא הצמרת שלה לא רעה, יש שם נשים, יש שם מזרחיים. אני לא מדבר על איכות האנשים. לא, אני אומר, לא יש שם אנשים שנלחמו קשות בכנסת האחרונה, גם אנשי ליכוד אומרים שאיציק שמולי וסתיו שפיר חברי כנסת טובים מאוד, אגב, יש שם עוד. יש גם בליכוד חברי כנסת טובים מאוד. אני אומר, זאת אומרת, לא סתם הם הגיעו לראש הרשימה, יש כמה שנדחקו, מה שאנחנו יודעים על קבל, ואני אומר פה חד וחלק, איתן קבל היה חבר כנסת מצוין, הוא מאוד חרוץ, הוא עשה עבודה טובה מאוד, וחבל שהוא לא יהיה בכנסת, אבל נכון, זו רשימה. אגב, הזכרת אנשים ומזרחים, אז תראה את מפלגת השלטון שלנו, שמתעדרת שהיא מפלגת העם, אנחנו הרי האליטיסטים, אנחנו המרקסיסטים וכולי, פחות מחצי מהאנשים שיש לנו. אי אפשר להיות אליטיסט ומרקסיסט, זה לא הולך ביחד, חיליק בר. לא, אבל זה מאשימים אותנו בפופוליזיות שלהם גם בזה וגם בזה. והכי אהבתי מפלגה אשכנזית שלנו שחרר במזרחים, כולל היושב ראש. אגב, אני בכלל לא אוהב את העניין הזה, לא מעניין אותי אם הוא נולד או אבא שלו במרוקו או באנגליה. לא, אבל אפשר גם לדבר על עוד עניין, אפרופו בשוליים, וזה באמת לא קשור כל כך לתוכנית הכלכלית. נשאלת השאלה אם המצביעים האשכנזים של מפלגת העבודה, נכנה אותם שכונת בורוכוב בגבעתיים, אם הם חיים טוב עם ההנהגה של המפלגה. אנחנו זוכרים שכשאמיר פרץ היה יושב ראש המפלגה, פתאום איזה חצי מפלגה ברחה לקדימה. שקר וכזב, אני יכול להגיד לך משהו. אמיר פרץ הביא 19 מנדטים תחת הצונמי הגדול של מפלגת קדימה, כמו שיש היום איזשהו צונמי עם גנץ ולפיד, ועדיין הביא 19 מנדטים גם במקומות המסורתיים, וגם הביא בין 5-6 מנדטים במעוזי הליכוד, נקרא לזה, בפריפריה. יכול להיות שיש אנשים שאומרים, הוא לא מוצא חן בעיניי, הוא לא מוצא חן בעיניי, זה שמאלני מדי, הוא מזרחי מדי. יכול להיות. אני חושב שזה בשוליים, בסוף המצביעים המסורתיים שלנו נשארו בבית. תן לי להקשות עליך. כן. אם, אתה יודע, יש את דיון הדגלים, איזה דגל מרימים, האם אפשר להרים ריבוי דגלים, אבל מפלגת העבודה בתוצאות הפריימריז שלה מרימה דגל אדום, חברתי, סוציאליסטי, מובהק. אם זה מנצחים בחירות בישראל? אז קודם כל, פה יש לי ויכוח ארוך שנים. פה אני דווקא אזרום איתך, עם טיפה ביקורת על המפלגה. ארוך שנים עם הנהגת המפלגה, אני חושב שבהחלט ב-10, 12, אולי 15 שנה האחרונות, אנחנו הורדנו, הנפנו את הדגל המדיני, אבל הורדנו לחצי התורן את הדגל המדיני, ביטחוני, את הצורך לפתור את הסכסוך, את סיפור שתי המדינות. דווקא אתמול ראיתי ראיון מצוין והופעה של אבי גבי שדיבר שוב על שתי המדינות, ואני חושב שזה תיקון חשוב. הוא נזכר, אגב, הוא נזכר. תיקון חשוב. גם לדעת לתקן, זה חשוב, אבל אני אומר לך, אין תקומה. מסוג הדברים שסקר קשה במיוחד גורם לך לחזור לעשות. רואי, לא, אין תקומה למפלגת העבודה בלי להניף את הדגל החברתי, המדיני-ביטחוני. לא הייתה ולא תקומה. כי אולי צריך להגיד, גד ליאור, אתה יודע, במידה של יושר, בחירות בישראל, בכל הכבוד, לא מנצחים עם סוגיות כלכלה ולא מנצחים עם סוגיות חברתיות. היה כבר, לא, לא. נכון שכולם מדברים... מייחסים את המהפך לאיזה ניסיון כזה. סליחה על המדד שאני אומר, לפעמים זה מדד השנאה, סליחה שאני אומר לערבים, המדד הנגד, או כשיש פעולת טרור, אנחנו זוכרים בחירות, יצחק שמיר, נבחר, כשהיה פיגוע איום ונורא ביריחו ביום הבחירות. אז ביום הבחירות אין פתאום פיחות במטבע. אז אני אומר, הנושא הביטחוני משפיע, אבל בהחלט יש פה ממשלות שדי קרסו בגלל הנושא הכלכלי, ובהחלט עכשיו בבחירות האלה אנחנו רואים, היום הייתה מסיבת עיתונאים של משה כחלון, אנחנו רואים בנושא הכלכלי. הבטחות, מי יממן, אף אחד לא יודע, מבטיחים פה. אתה, אולי. אנחנו. אני רק רוצה להגיד לך חוץ מ-77, אולי לא הייתה פה ממשלה שניצחה על הנושא החברתי, כולם ניצחו על המדיני ביטחוני. אגב, גם אצלנו, כשאנחנו ניצחנו, ברק, יצחק רבין, ניצחו על הדגל המדיני ביטחוני. אגב, ביבי יודע את זה ומנצח תמיד. ולכן האימור הזה של העשירייה הראשונה בפריימריז של מפלגת העבודה הוא אימור כל כך גדול. אנחנו עם הנושא הבא. המרכזית לסטטיסטיקה מוציאה שלל נתונים איפה הישראלים הכי אוהבים לגור, באיזו עיר הכי מרוצים, וזה מחזיר אותי לנתון אחד שלא מפסיק לצפצף לי בראש מאז שקראתי את הנתונים. גד ליאור, המקום שבו הישראלים הכי אוהבים לגור זה בני ברק. אני הייתי בבני ברק כמה פעמים רק השבוע, האמינו לי, יש מקומות יפים וטובים מאלו, אז מה זה? הכל אמונה בבורא עולם ובלי שום קשר לדברים אחרים? שאלו תושבים, האנשים שגרים בבני ברק, רובם חרדים,
והעיר הזו מתאימה להם, הם אוהבים את העיר הזו עם הישיבות, עם בתי הכנסת, אפשר להבין. ויש להם אולי יותר קשר לעיר הזאת מאשר לתושב חדרה, לעיר חדרה. אז יכול להיות. נאמנות למותג. כן. ואגב, מצער מאוד, אנחנו יושבים כאן בירושלים, מותר לומר, במשכן הכנסת, בבירת מדינת ישראל, וירושלים נמצאת בתחתית הדירוג הזה. המצב, זה לא רק מה ששואלים את התושבים, המצב של העיר הזאת הוא לא טוב, זאת עיר ענייה, סליחה שאני אומר, עיר די מלוכלכת בנושא איכות סביבה, נושאים אחרים, העיר הזו מפגרת. אבל גם בני ברק, רק לצורך הדיון, היא גם לא נקייה. אבל הם ירושלמים בגלל דברים אחרים, הם נאמנים למותג. אני יכול להגיד לך שאני ירושלמי, עשיתי עלייה מצפת לירושלים, הילדים שלי, שלושתם ירושלמים, גדלו פה, ואני די מאושר בעיר הזאת, לא שאי אפשר לשפר בה, לא ניקיון ודברים אחרים, אני די מאושר בעיר הזאת, אבל בסוף תראה את המדד ותבין עוד פעם. אני יליד ירושלים, אני מאוד אוהב את העיר הזאת, אני קצת חרד ממה שקורה בה. אתה לא חרד היחיד בעיר הזאת. לא, כי הכוחות הטובים, החזקים בעיר עוזבים אותה. אנחנו מדברים על אנשים בעלי השכלה גבוהה, משלמי מיסים, רבים שהם חילונים. תראה, העיר הזו העיר הכי לא ציונית במדינת ישראל. יש פה חרדים וערבים בסביבות יחד 500 עד 600 אלף שלא הולכים לצבא, וחלקם לצערנו מניפים דגל שחור, חלקם לא הגדול, ביום העצמאות, אחרים בכלל לא סופרים את היום הזה. והעיר הזו במקום להתחזק ולהביא לפה אוכלוסייה חזקה, להביא לפה עולים חדשים, להגיד להם אתם באים לירושלים, קחו הנחה 10 שנים ארנונה, קחו כל מיני תנאים, אגב את זה הייתי נותן לסטודנטים שישארו פה. אז אני אומר לך מניסיון, סטודנטים באים לפה. אנחנו גם זוכרים מהעולם מהלכים דומים, רונלד רייגן בשעתו ניסה להציל את וושינגטון DC שהייתה עיר פשע, רודי ג'וליאני בניו יורק, והצליח לעשות את זה בכך שהוא הפך את וושינגטון DC לעיר של מוזיאונים, עיר של תיירות. חיליק בר, אני רוצה לגעת אבל בקשר שבין השלטון המרכזי, ולענייננו אנחנו משדרים מערוץ כנסת ממשכן הכנסת, ובין השלטון המקומי, המוניציפלי, ראשי הערים, ורק עכשיו עברנו בחירות מקומיות. מה אפשר, אולי צריך לעשות כדי לתת לראשי העיריות קצת יותר סמכויות, קצת פחות רגולציה, לתת להם לנהל. הבעיה, אגב, כמי שהיה חבר מועצת עיר 5 שנים לפני שנבחר לכנסת, ראש עיר הוא די מלך בממלכה שלו, זאת אומרת, הוא די יכול לעשות כמעט הכל בעיר שלו. איפה הבעיה היא? הבעיה היא בסדרי עדיפויות תקציביים. רואי, ופה אנחנו חיים במדינה, אתה יודע, אנחנו מדברים על שתי מדינות בינינו לבין הפלסטינים, כן או לא, אנחנו חיים בשתי מדינות בתוך מדינת ישראל, מדינת הגליל נגב והפריפריה, כולל שכונות בתל אביב ובירושלים, ומדינת המרכז חדרה גדרה. בסופו של דבר, אם ילד נולד בקריית שמונה, או באופקים איפה שאשתי נולדה, או בצפת איפה שאני נולדתי, הוא נולד למדינה אחרת, מבחינת סדרי עדיפויות והשקעות תקציביות, בחינוך, ברווחה, ברפואה, באקדמיה, אין אוניברסיטה, בגליל, אל מול מי שנולד בגבעתיים, ברמת גן. יש כבר בצפת. לא אוניברסיטה, לא אוניברסיטה, בגליל אין אוניברסיטה, יש שלוחות של כל מיני בר אילן וכו'. תראה מה אוניברסיטת בן גוריון עשתה בנגב. אבל אני רק רוצה להחזיר למה שאמרת על זה שראשי הערים הם דיקטטורים קטנים. לא דיקטטורים, יש להם סמכויות. וכולי וכולי. הם מתלוננים, כל ראשי הערים, לא רק ראשי הערים הגדולות, הם אומרים, תקשיבו, כשזה מגיע לעניינים מהותיים, תשתיות, תחבורה, אין ניהול מקומי. כשזה מגיע לענייני דיור, הרבה פעמים אין תכנון. אין בעיה, אז אין ניהול מקומי. תנו לי סמכויות, אפילו ענייני שיטור שאנחנו מכירים מהעולם. תגידי, מה ראש עירי יעשה עם סמכות בלי כסף? העניין הוא, זה לא תנו לי סמכויות, זה תנו לי כסף. אין בעיה, ישראל קץ, אדוני, אתה רוצה לבנות עכשיו כביש חדש בין אקו לנעריה, ואנחנו לא יכולים לעשות את זה בעצמנו, תעשה את זה. הבעיה שההשקעה בתשתיות בערים במרכז הארץ, אל מול השקעה בתשתיות, וזה לא רק תשתיות פיזיות, תשתיות חינוכיות ואקדמיות ורפואיות ורווחתיות, אל מול הפריפריה, אין מה להשוות, ופה זאת אחריות של הממשלה, ולראשי ערים באמת אין מה לעשות. ראש עיר לא יודע להקים אוניברסיטה בצפת או בקריית שמונה. זאת הממשלה צריכה להחליט. גד ליאור, כשאנחנו רואים מקרה של ראש עיריית טבריה, השריף החדש מהכינרת, רון קובי, שהחליט להפעיל תחבורה ציבורית בשבת, בסוף השבוע האחרון בטבריה, אתה רואה פתאום שרגע לראשי הערים, כשהם רוצים, כשהם מעזים לעמוד מול הממשלה, מול שר פנים כמו אריה דרי, מול שר התחבורה כמו ישראל כץ, כשהם רוצים, הם יכולים. קודם כל, כולם עמומים, הם עוד לא יקלו את מה שקרה פה, פשוט תפעיל תחבורה ציבורית. אז משהו מדהים. אני אומר בכלל, כל אחד, תראה, אני חילוני, אני רוצה שתהיה תחבורה ציבורית בשבת. אני אגיד לך מה, אני גר במבשרת, בני נוער רוצים לנסוע משם לירושלים בליל שבת, אין אוטובוס. הם משלמים על מונית הלוך ושוב, והם באים אבא, אמא, בחור בן 16, מותר לו ללכת לבית קפה בעיר, תנו לי 200 שקלים, תנו לי 180 שקלים. זה לא נורמלי. מערת המונית.
הלוך חשוב, כי הוא חוזר גם לצערנו בשלוש בלילה, ואז הנהגים שוחטים. זה מדהים, גד ליאור, שאתה חושב שנער בן 16 הולך לבתי קפה בירושלים, ולא לאן שהם באמת הולכים. כל זמן שהוא הולך לבית קפה זהו, אנחנו לא רוצים לדבר פה על מי שהולך למקומות אחרים. לא, אתה יודע, בילויים בכל זאת, צריך לשתות משהו. הבעיה אגב היא שמקומות הקטנים האלה הרי אין בית קפה פתוח בבן בזה, אפשר לנסוע לאבו גוש, אבל אין, אז נוסעים לירושלים, אז זה בסדר, אבל שתהיה איזה מה יהיה רע? החרדי לא צריך לנסוע, הוא הולך לבית כנסת, החילוני, הצעיר, ייסע באוטובוס. אתה יודע איך לגבר, אפרופו תחבורה ציבורית בשבת, שכל סקר שבודקים, רואים שגם ציבור דתי, בוודאי הציבור שמגדיר את עצמו ציוני דתי, זה לא נושא שנמצא בראש טבלת ההתנגדויות, ונדמה שדווקא המחוקקים, ודווקא השלטון המרכזי הפדרלי, לא מבין פה את הפוטנציאל. רגע, אני מזכיר לך את חברת הכנסת רחל עזריה, שהיא אישה דתייה, והיא אמרה, אני בעד הקניונים שיהיו פתוחים בשבת. חד משמעית. כן? חד משמעית, ודיברת על מה שקרה בטבריה במקומות אחרים. שוב פעם, אני גם ראיתי בטבריה אנשים דתיים, שבאותה כתבה שהייתה בערוץ מתחרה, נקרא לו ככה, אמרו לי, לא בהכרח אם זה לא זה. אנחנו לא מתחרים, אנחנו קונצנזוס, אנחנו ערוץ כנסת. בסופו של דבר, אני חושב, דיברת על מפלגה סוציאליסטית, כן? בסופו של דבר זה גם באמת עניין, לא רק של בילויים סוציאליסטיים, מי שידו אינה משגת, לא יגיע לים בשבת, בים, נכון, בשבת, נכון. בערב וזה, ומי שיש לו אוטו, נחמד או פחות נחמד, יכול לנסוע. זאת אומרת, צריך לאפשר, בלי לתשמע, אני לא רוצה תחבורה ציבורית בבני ברק, ולא במאה שערים. צריך לשמור על כבוד הדדי, אבל כן בשכונות שהן יותר חילוניות או מעורבות לטובת החילוני, וכל שכונה עם האופי שלה, צריך לאפשר את הדברים האלה במשורה, לפחות להתחיל לראות איך זה הולך. ונדמה לי שהמהלך של רון קובי הוא מהלך דרמטי אמיתי. אנחנו לנושא הבא. אנחנו מבקשים להישאר מחוברים למה שקורה ברשתות החברתיות, שזה השם היפה והמחובס למה שקורה בפייסבוק וקצת בטוויטר. מי שמבצעת עבורנו את הבדיקה הזאת היא חברת ויגו, שמנטרת שיח ברשת החברתית, ואנחנו סופרים ככה את המקומות הראשונים. במקום השלישי השבוע, גד ליאור, הרחקת אסדות הגז מהחוף, שוב נובל אנרג'י. אני חושב שמכל הסיפורים הכלכליים, הגדולים, העצומים, האסטרטגיים של השנים האחרונות, זה הסיפור שצריך להגיד ביושר, הציבור יודע עליו ככל הנראה הכי מעט. הכי מעט. כן, זה נכון. לצערנו, ואגב, אני אגיד דבר יותר חמור, הציבור לא יודע כמה כסף הוא היה צריך לקבל מהענף הזה שהולך לכל מיני חברות זרות ולייצוא ולא פה. אני יכול לומר לך שאני הייתי שם, הייתי בנורווגיה למשל, מחירי האנרגיה זולים ביותר, כי הם מצאו גז טבעי בים, הם מצאו, יש להם אנרגיה חלופית, אנרגיה חדישה, אנחנו לא הפעלנו את כל זה, אנחנו לא מבינים בכלל את המשמעות של למצוא את כל הגז הטוב הזה. אתה יודע, פעם מצאו אצלנו נפט לשנות ה-50 בחלץ מאיזה 20 חביות. מה זה, שלחו גלויות ליהודים בעולם. עשו חגיגה מ-20 חביות, אז זה מה שמפיקים בשנייה באיראן. אז אני אומר, כן, ו... לפחות הציבור דווקא בנושא הזה של איכות סביבה הוא כן קצת ערני. גם כך, אתה יודע, יש לנו 200 קילומטר הירוקים... חוף ים יש לנו. אתה יודע כמה חוף ים פנוי לאזרחים? יש בערך 40. כן, אחרי הצבא 200, וחברת צבא, חשמל. ובבתי מלון שהשתלטו וכל כן. מיני, כן. חיליק בר, במקום השני בטבלה אנחנו מוצאים את אחד העניינים, אתה יודע... קשה כבר להגזים בפרסה הזאת, קו הרכבת נתב"ג ירושלים, כל פעם שאנחנו אומרים, מה, זה לא יכול להיות יותר גרוע, עוד תקלות, עוד תקלות, עוד תקלות. מה שאני בדקתי, היו 50 תקלות דרמטיות, לא שעון שהתקלקל בזה, בחמישה חודשים שהרכבת הזאת פועלת. ואני חושב שכשהרכבת לא פועלת, אנחנו אומנם בתקופת בחירות, אבל צריך להחליף את הקטר. ואני לא מדבר על הקטר הפיזי, אני מדבר על הקטר הפוליטי, וזה בסדר שישראל קאט, שיש לו תדמית של באמת כל יכול, הורדוס, האיש שבנה. בנה, הוא והורדוס בנו את התשתיות בישראל. קיבל הרבה כסף ובנה. יש דברים טובים שגם ישראל קאט עשה. הקו הזה עלה הרבה הרבה יותר ממה שתוכנה. נכון, משקיע בזה כסף, אבל בסופו של דבר, העם הזה תקוע בפקקים נוראים, ורכבת חדשה שאנחנו ומנסים לבנות פה, יש לה עשרות תקלות בזמן של חודשים, וכל גשר חדש, או כל רכבת... אין יום בלי תקלה. הכל פה בתשתיות התחבורתיות קורה מאוד לאט,
עם עלות של המון המון כסף, שאני כבר לא יודע אם זה משתלם, ובסוף אנחנו עדיין, אתה גר במבשרת, נכון. אני זוכר את התלונות שקיבלתי במבשרת, על המחלף, אין, על המחלף החדש, לא על המחלף לא החדש שפתחו, נחמן שי, שיסלח לי שאני אומר לו, נחמן שי מתקשר אליי, מאחר לי לאירוע בשדולה, ואומר לי, תקשיב, אתה לא מבין, פתחו את המחלף הזה, כדי להקל על הזה, אני לא נוסע, כבר רבע שעה, אז בסופו של דבר, יש פה תכנון כנראה לקוי, או ביצוע לקוי, ואני אומר, הכי טוב להחליף את הקטר. במקום... עוד שנייה אחת בעניין הזה, אני מאוד מצוי פה, וזה חשוב, לא רק כן, תושב באזור. הרבה פשלות היו. זה גם עלה המון, 7 מיליארד שקל. חריגות מטורפות. משהו. ואני אומר, ולא הביאו קרונות. לא חשבו שצריך קרונות, שצריך קטרמונות. השימוש גדול יותר מה שחשבנו. סליחה, בשביל זה יש חברות שעושות מחקרים ובודקות כמה אנשים מתכוונים לנסוע ברכבת. רוצה להגיד לכם שזה גם, זה מבחן לכל הכותרות שאנחנו יודעים שתמיד צריך לתת בעיתון, מפני שנגמרו לנו הכותרות לזה. אין קטר, ירדו מהפסים. די, נגמר לנו מה להגיד על זה. במקום הראשון, בשיח, ברשת החברתית, הקבוצה שלי, הפועל באר שבע, מאבדת את אלונה ברקת, מי שהחזירה אותנו למרכז הבמה עם 3 אליפויות רצופות, היא מצטרפת לימין החדש של בנט ושקד. חיליק בר, זה הדבר שאנחנו לא רואים הרבה, מעבר מהכדורגל אל הפוליטיקה שלנו. עזוב מהכדורגל לפוליטיקה. כמעט שאוכן הפעם הבא. בשנות ה-50 וה-60. כשהגוף דחה את ה... פספס הדבר הדרמטי, רואי, כי אתה דיברת על מעבר מהכדורגל לפוליטיקה. בשנות ה-50 וה-60, אולי ה-70, מעבר מהבעלים של הפועל לפוליטיקה של הימין, זה היה משהו שהיה לו או גזר דין. בצוהר או איזה גזר דין, אני לא יודע. אף אחד לא משחק בשביל הסמל. צר לי, חוץ מאשר בקטמון. אלונה בחורה מוכשרת, באמת מוכשרת, עפתה מהפך עם הפועל באר שבע. אני מאוד אוהב את הקבוצה הזאת, למרות שאני לא מהאוהדים המושבעים שלה, אבל באמת עשתה דבר. כרגע עדיין בצהרות. יש לי בני דודים בבאר שבע. 3 אליפויות ברציפות. חד משמעית. צר לי ברמה הזאת, אבל אני בטוח שהיא תהיה בכלל סגר. תחסיתי לא תזכה הפעם. נכון. גם הפועל באר שבע, העונה הזאת לא תזכה. אנחנו לנושא הבא והאחרון. זה נעשה כבר טרנד במדינת ישראל. הממשלה נכנסת לנו עוד ועוד לחיים, אומרת לנו מה מסוכן, מה בריא לנו ומה לא בריא לנו. בעצם לא סומכת עלינו שנבין את זה לבד. משרד הבריאות משיק קמפיין, מושקע, נגד אוכל מעובד. בוא נראה קטע קצר מהקמפיין. כוכבים או חיות? אבא, זה אוכל מעובד. אבל קל להכין אותו? אז מי ישמור על הבריאות שלנו? קטניות, רק תבחר. יש פה שפע נהדר. 2 דקות השקעה ויש סלט נפלא. טרי זה בריא, אוכל מעובד, שמים בצד. חפשו אפשרי בריא ברשת. חיליק בר, מה יהיה? עוד מעט יתחילו לדבר איתנו על אחוז השומן בג'חנון בשבת בבוקר, ועל כמה סוכר שמים בגפילטה פיש, נו לא, די. יש פה מצד אחד ומצד שני. תראה, קרוב ל-20% מאוכלוסיית ישראל חיה באי ביטחון תזונתי, הרבה מהם אי ביטחון תזונתי ניכר. האנשים האלה זה אנשים לא עשירים, שידם אינה משגת, והם הולכים וקונים את הדברים היותר זולים. אני עשיתי בזמנו מחקר בשדולה שלי לשוויון בבריאות על מה הילדים מקבלים בבתי הספר. באמת אוכל שהוא מפוצץ בסוכר, במלחים, בכל מיני חומצות שהשם ירחב, ולכן הקמפיין הזה תודעתית הוא טוב. אבל בסופו של דבר, במה משקיע משרד הבריאות ושר הבריאות ליצמן? באותו קמפיין. אגב, צריך לבדוק עם כל הקמפיינים האלה שמשרדי הממשלה בתקופת בחירות, זה בכלל משהו שהוא חוקי לעשות. במקום זה תשקיע באמת בפיקוח על המזון שמשרד הבריאות מאשר ומממן בצהרונים, בגני הילדים, בבתי הספר, ובפיקוח מה נכנס למדפים שלנו בסופרים, כי בסופו אוכל, של דבר... ומי אוכל את הפיצה בחיפה? זאת אומרת, לא בגבר, לא רק בני אדם. נכון, עכשיו נכנסים לנו לתוך השניצל. אתה רואה קמפיין שלהם נגד שניצי. השניצל המוכן, באמת, באמת. אני אוהב שניצלים. אי אפשר, אתה לא אוהב את השניצל הזה, האמן. לא, את זה לא. אתה אוהב שניצל אחר. השניצל הבינאי מהעגל. לא, זה לא. לא, אבל באמת, אין גבול. באמת. תראה, שאלו פעם נכנסים לעומק ההחלטות, וגם החלטות הוריות. מישהו רוצה לעשות מודעות, בסדר, אבל איפה שמים את הקו? שאלו פעם רופא, אלה מוצרי מזון לא בריאים, הוא אמר כולם. כי כל מוצר הזה יש לו קפאינה, יש לו סוכר, זה יש לו מלח, הוא אין לו זה, כל אחד זה משמין, זה... אבל באמת צריך טיפה פיקוח, ובזמנו הרי הוא חלב, יש איזה תוויות... עוד פיקוח, עוד רגולציה. משהו צריך להזהיר את הציבור.
הזהירו בנושא האישון, אגב לדעתי הרבה יותר מאישון צריך לטפל בנושא האלכוהול, שאנחנו רואים כמה תאונות דרכים מתרחשות מהאלכוהול. אחריות אישית של האזרח. לא, אבל כשאין מודעות להורים על מזון לא בריא, אני לא אומר שלא צריך להשקיע במודעות, אבל תשקיע 10-20% במודעות ו-80% בפיקוח ואכיפה של א' מה מגיע למדפים וב' מה מגיע לילדים שלנו במוסדות הלימוד. חיליק בר, גד ליאור, תודה רבה לשניכם, תודה רבה שהייתם איתנו. עד כאן המדד, תודה לטל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. אל תשכחו לעקוב אחרינו, ערוץ כנסת, גם בדיגיטל, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, טוויטר וטלגרם כמובן. עוד כנסת, עוד כלכלה, גם בשבוע הבא. ניפגש.